בוקר טוב, יום שני, פרשת בלק. אם כן, אומר התוספת ברכה, נימוק נוסף. למה בלק רצה של בלעם יראה את עם ישראל בעיניים? ועוד אפשר לפרש הטעם, שראה בלק לנכון לו לדרוש את בלעם לבוא למקומם של ישראל לקלל, ולא יסתפק אם יקלל במקום שהוא ושלא לעיניהם. על פי מה שיש להעיר בלשון בלק, שאמר בשליחותו אל בלעם, לך נא ארא לי את העם הזה. למה הוא קרא להם העם הזה ולא קרא להם בשמם, עם ישראל או בני ישראל? וזה אפשר להסביר על פי מה שכתב רש"י למעלה בפרשת חוקת, בפסוק וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב, זה עמלק, שנאמר עמלק יושב בארץ הנגב, ושינה את לשונו לדבר בלשון כנען. למה? לכן קוראים להם הכנעני. למה? כדי שיהיו ישראל מתפללים להשם, לתת את הכנענים בידיהם, ואז כשהם יתפללו לתת את הכנענים והם המלכים אינם כנענים, אז ממילא התפילה לא תעבוד. וראו ישראל את לבושיהם כלבושי המלכים, ושמעו לשונם לשון כנען, ולא לא ידעו איך יתפללו. אמרו נתפלל סתם על העם הזה, יהיה מה שיהיה. מה שמאוד מוזר כאן, שכאילו הקדוש ברוך הוא זה עובד אצלו לפי הנוסח. אם אתה אומר להם תשמע, תשמיד את המלכי או את הכנעני, והוא יודע ש... והקדוש ברוך הוא לא יודע את החשבון מי נמצא שם, אז הוא יראה, אז זה לא יעבוד. כן, כיוון שהם לא ידעו, אז הם אמרו לקדוש ברוך הוא, תשמע, עם זה. כמו שכתוב, וידר ישראל נדר להשם, ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה. והנה לעלה בפרשה, פירש רש"י, שהיה בלק מסופק באיזה שם יכנה בלעם את העם בכלילתו. אם בשם יעקב, אם בשם ישראל. ומעתה יש לומר, דלכן אמר סתם, ארא לי את העם הזה, כדי שיצא מספק שמותיו. עכשיו, מכיוון שהוא צריך להגיד את העם הזה, העם הזה הוא חייב לראות אותה. לכן הוא אומר את זה. מכיוון שכן, הלא בהכרח היה שיהיה בלעם במקומם של ישראל, כדי שיוכל להראות עליהם ולומר העם הזה. אמנם בלעם היה לו דרך יותר משוכללת. הוא בעצם אמר, אני יכול לקרוא להם גם יעקב וגם ישראל. ואומנם בלעם מצא דרך אחרת לפתור ספק זה, וחשב לקלל על פי שני השמות. וככה אומרת התורה, לך נא ארא לי את העם הזה, לפי שבארנו במאמר קודם. היה בלק מתאמץ בכל כוחותיו בבקשות שונות ונמרצות להביא את בלעם. ועל פי זה התבאר הלשון לך תחת לך. על פי המבואר במדרש, הלשון שאמר השם למשה, לך ושלחך אל פרעה. ומדייקו במדרש הלשון לך, ופרשו לך עם כף והי, שבזה רמז לו שרק הוא ולא אחר מוכשר לשליחות זו. את הכוונה הזאת אפשר לכוון גם כאן בלשון לך, שאמר בלק לבלעם, לך נא ארא לי, ולא אמר לך בלי היי, כי בלשון זה כיוון לומר לו שרק אתה ולא אחר מוכשר לזה. ולפיכך נתאמץ כל כך להביא את בלעם, כפי שהתבאר בהמשך הפרשה. אוקיי, וטעם הדבר, למה באמת הוא רצה דווקא את בלעם? למה דווקא בלעם הוא זה שמסוגל לעשות את זה? ועל פי הגמרא, שרק הוא היה יכול לכוון את הרגע של הזעם להוציא בו את ארסו. אוקיי. וישבו שרי מואב עם בלעם. בפסוק הקודם כתוב, וילכו זקני מואב וזקני מדיין. וכאן מבואר שנשארו רק שרי מואב, אבל זה זקני מדיין הלכו להם. רש"י מביא על זה מדרש שזקני מדיין עשו להם סימן, שאם יענה להם בלעם מיד, תכף לדברם אליו, סימן שיש בו ממש. אבל אם ידחה אותם לזמן, סימן שאין בו תועלת. וזו כוונת הלשון, וקסמים בידם סימן כשפים. ומכיוון שאמר להם, לינו פה הלילה ושיבותי אתכם דבר, אמרו אין בו ממש והלכו להם ונשארו איתו רק שרי מואב. למה דווקא שרי מדיין עשו את הסימן הזה? למה שרי מואב לא עשו סימן כזה? ומה שלא עשו להם סימן זה גם זקני מואב. וגם מה יחס סימן זה יותר לזקני מדיין מאשר לזקני מואב? זה משהו שזה, זה משהו מיוחד, איזה דין מיוחד בזקני מדיין. בכלל צריך ביור מה עניינו של סימן זה דווקא. את כל זה אפשר לבאר על פי המבואר במדרש. שזקני מואב שאלו את זקני מדיין, הרי אתם עמכם מדיינים, וגם מושיעם של ישראל גם הוא ממדיין, אם כן בטח תדעו במה כוחו גדול. והשיבו להם זקני מדיין שכוחו גדול בנבואה.
על זה אמרו זקני מואב, אשר אם כן, נבקש גם אנחנו בעל כוח כזה. והלכו לבקש את בלעם. ודרוש לשער, כי זקני מדיין ביודעם את כוחו של משה בנבואה, ידעו גם זה, שכל כך כוחו גדול עד שאינו צריך כלל להכנות לנבואה. ובכל עת ובכל שעה בכוחו להשיג רוח נבואה. כמו שכתוב, בכל ביתי נאמנו. ומבואה בילקוט שבכל זמן שהיה משה רוצה לדבר עם השם, היה מדבר. ואת זה עשו להם זקני מדיין לסימן כוחו של בלעם. אם יענה להם תכף, סימן שהוא כמו משה. אבל אם הוא ידחה אותם לזמן, משמע שהוא צריך הכנה, סימן שאין בו ממש. ומכיוון שדחה אותם ואמר להם, לינו פה הלילה ושיבותי אתכם דבר, הבינו שהוא פחות ממשה. והלכו להם, ונשארו איתו רק זקני מואב. כי זקני מואב לא ידעו את החוכמה הזאת. שלום שלום ובוקר טוב.